All my friend love Bozek. I teraz o tym. Anything guy get on is. טוב, הלכתי לפלט מיניון. איך בא לפילט מיניון עכשיו? נראה לי אתה... לא. אתה צריך לעשות את הבלינק ואז וול רייד, לא? אתה צריך אני. מה שצריך בשביל פילט מיניון? ריד. חבר'ה, יום ראשון מחר ויש ביקורת מסעדות על הסרטן הפריך. כמה במדד? אני אוהב את המדד הזה. אתה יודע שהוא הלך לעשות ביקורת מסעדות בסרטן הפריך, מריו? אני ראיתי את זה בטיקטוק. כמה הוא קיבל, כמה הם קיבלו במדע? זה 3, לא? כמה זה? 5. זה בסדר. אבל זה מים. אה, וואלה, הייתי בטח חובר. מה אתם צוחקים? על מה הוא באמת עשה ביקורת? לא הצלחתי להבין.